אז מה אתם עושים את זה? יושבים על הכיסא, ושואלים מה אני באמת רוצה? זהו. זה משתנה כל הזמן, מה אני רוצה, כאילו מה, זה לא משהו ש... אז מה המסקנה? שזה אף אחד ממנו את לא באמת רוצה. נכון? מה אני באמת רוצה? שאהבו אותי. רגע, אני רק רוצה שאהבו אותי? לא, אני רוצה לפעמים שלא אהבו אותי. אז אני לא באמת רוצה שאהבו אותי, אני רוצה משהו אחר. תמצאי קודם כל מה את באמת רוצה בכלל. מי את באמת? נגיד, את אומרת... אני אתן לך דוגמה, נגיד שאת אומרת, יושב מולך מישהו ואת רוצה להגיד לקלל אותו ואת לא נעים לך, אז את מדברת אליו יפה. אבל למה את חושבת שזה שאת רוצה לקלל אותו, לא, אני באמת רוצה לקלל אותו. אולי הפוך, אולי את באמת רוצה לברך אותו. ורק יש בתוכך קול שאומר לך לקלל אותו, והקול הזה ישתלט עלייך, ואז כאת בעצם ברכת את הבן אדם, את בכלל עשית את מה שאת רצית בלעדיו שאת עושה את זה. עוד פעם, שימו לב הסיטואציה, היא נגיד, מדברת למישהו יפה. היא אומרת, אני מרגישה בתוך תוכי שאני בכלל הייתי רוצה לקלל אותו. אם הייתי עושה את מה שאני רוצה, הייתי מקללת אותו. אני אומר לה, אולי אחרת, אולי בתוך תוכך את בכלל רוצה לברך אותו. יש קול חיצוני שהשתלט עליך, אומר לך, תקללי אותו. וזה שאת בסוף בירכת אותו מסיבה אחרת, כי לא נעים לך, בעצם יצא בדיעבד שעשיתי את מה שאת רוצה, כי בתוך תוכך את בכלל רוצה לברך אותו. היפוך, את אומרת, בעצם, אני בעצם אומר משהו אחר. מצד האמת, את לא רוצה כלום, אין לך זהות עצמית, אין לך רשות עצמית, ואת לא יודעת כלום ואת כלום. אם את תגידי, אני רוצה לעשות רק את מה שאני באמת רוצה, את לא תעשי כלום. כלום, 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 שום כלום. אם תגידי לעצמך, אני רוצה לדעת שאני מתייחסת אליו כמו שאני באמת רוצה, את לא תתייחסי אליו, את אפילו לא תדעי שהוא פה. אם תגידי לעצמך, אני רוצה לעשות בחיים את מה שאני באמת רוצה, לא תעשי כלום. כי זה לא ישנה לי, זה מה שאתה אומר לי בעצם. לא, כי בתוך תוכך את לא רוצה כלום בכלל. כל מה שאת עושה זה כי לימדו אותך לעשות. עצם זה שאת אוכלת, כשאת רעבה, זה כי לימדו אותך. אם היית מפעילה את ההיגיון, יכול להיות שהיית לא אוכלת כשאת רעבה. כל מה שאתה עושה זה... אם אתה מגיע לאיזה שוק של הרגיש שלי בעצם, אז אני מבינה ש... שבעצם אני לא רוצה כלום, אם אני באמת בוחנת את הרצון האמיתי שלי, וזה מה שאתה אומר לי בעצם, אם אני בעצם בודקת מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, אז בעצם אני לא רוצה... אם את תנסי להיות מי שאת באמת, את לא תהיי. למה? כי באמת את לא קיימת. היה אחד שהיה... שהיה דוגים. מה שמתקיים כזה הרצונות שלך? היה אחד שהיה בתוך סרט מצויר, סתם. מישהו הלך לישון, בסדר? סרט מצויר זה גם דוגמה, אבל בואי ניתן את זה על דוגמה אחרת. תגיד מישהו הלך לישון. ובחלום, היו אנשים בתוך החלום שלו. אחד מהאנשים שבתוך החלום אמר, אני נמאס לי לעשות את כל מיני דברים לא ברורים. אני רוצה לדעת מה אני באמת רוצה לעשות. אז הוא ישב לחשוב. אז הוא בכלל גילה שהוא בכלל לא קיים. הוא רק קיים בתוך חלום של מישהו אחר. אז מה זה מה אני באמת רוצה לעשות? אם באמת אתה אפילו לא קיים. אז איך אתה יכול להגיד מה אני באמת רוצה לעשות אם אתה אפילו לא קיים? כאילו אם בן אדם אגיד לא, אני רוצה להיצמד לאמת של עצמי. האמת האמיתית, שאתה בכלל לא קיים. אז איך אתה יכול להיצמד לאמת של עצמך אם אתה אפילו לא קיים בכלל? מה זאת אומרת לא קיים? איך אתה יודע שאתה לא קיים? מה זה? יש פה פיל? לא. הפיל קיים? לא. יפה. גם אתה מצד האמת לא קיים. סתם זה לא מדויק. יש פה פיל? לא. יש פה אופציה שיהיה פיל? כן. כן, אז הפיל קיים כאופציה. אני אומר לך שאתה כל כך לא קיים, שאפילו אופציה שתהיה קיים אין. לא רק שאתה לא קיים, לא רק שאתה לא קיים כמו שאין בו פיל, אלא אפילו אופציה שתהיה קיים, אני אתן לך לומר, פיל יש פה? לא. לא. יש אופציה שיהיה פיל? כן. אז האופציה של הפיל קיימת? כן. עכשיו תראה, האם הפיל שקיים ולא קיים בו זמנית קיים פה? לא. האם הוא יכול להיות קיים? גם לא. כי לא יכול להיות קיים ולא קיים בזמנית. אז אני אומר לך שאתה כל כך לא קיים. כמו שיש משהו שלא יכול להיות קיים, כך גם אתה לא קיים. אני מנסה לומר שכשבן אדם קם בבוקר ואומר לעצמו, אני רוצה להיצמד לאמת של עצמי, אני רוצה לעשות את מה שבאמת טוב לי, אני רוצה למצוא את מה שבאמת מתאים לי, שום דבר לא באמת מתאים לך, אתה לא באמת רוצה שום דבר, אתה לא יכול, אתה אומר, לא, אני רוצה להיות בטוח בעצמי ולא מהסביבה. אבל לא במוחלט, אתה רק משלה את עצמך שאתה רוצה את זה, אתה אומר לו, את זה אני חוצה ואת זה הוא רוצה שאני אעשה. מצד האמת, גם את מה שאתה רוצה לעשות, גם את זה אתה לא באמת רוצה לעשות. וגם את מה שאתה חושב שהוא אמר לך לעשות, זה כי אתה רצית לעשות. תגיד שמישהו אומר, את זה רציתי לעשות ואת זה לא רציתי לעשות. מצד האמת, מהיבט מסוים, גם מה שאתה בטוח שאתה רוצה, גם את זה אתה לא באמת רוצה. ומצד שני, גם מה שאתה בטוח שאתה לא רוצה, את זה אתה גם רוצה.
אתה אומר שזה... אין משהו שהוא, שאתה באמת רוצה אותו או באמת לא רוצה אותו. אתה אומר שזה, אבל לא דווקא קשור לרצון. זה שרוצה בכלל לא נמצא, באמת, כאילו. אם אתה תיכנס יותר עמוק פנימה, אתה לא יכול לדעת שום דבר בכלל. לא רק שאתה לא יכול לדעת מה אתה באמת רוצה, אתה אפילו לא יכול לדעת שאתה פה. ככל שאתה מתחיל להעלות את הוודאות של אני רוצה לדעת מה אני באמת רוצה, מה באמת טוב לי, מה אני רוצה לדעת שאני עובד בזה, כי זה מה שאני רוצה ולא כי זה מה שיבדו אותי. אם אתה תבדוק מה אתה באמת רוצה, אתה גם לא תרצה לעבוד. אתה גם בסוף לא יודע שאתה קיים בכלל. אז מה אתה אומר בעצם? כאילו, מה אם אני באמת ארצה מה לדעת? שאני אומר, שאם את תביני את זה, אז את פחות תתעקשי להגיד מה אני באמת רוצה. כי שום דבר אני לא באמת רוצה. אם בן אדם לא מבין את זה, אז הוא קם בבוקר ואומר, רגע, האם אני עובד בתפקיד שטוב לי? האם אני בזוגיות שטובה לי? האם אני זה? והוא מחפש מה באמת אני רוצה, מה באמת... אז מה זה קשור לאיזושהי מוטיבציה של בן אדם שהוא כאילו רוצה דברים או לא רוצה דברים? מה? מה זאת אומרת? נניח שבן אדם, כאילו, הבנתי את זה, אז אין לי כבר רצונות. זאת אומרת, זה לא משנה לי. לא משנה לי אם אני ארצה את זה, או ארצה את זה, או לא ארצה את זה, כי ממילא זה לא משנה, כי בסופו של דבר, יהיה לי את זה או לא יהיה לי את זה, זה לא... אני לא אמרתי את זה, אמרתי משהו אחר. מה, זה לא בדיוק מה שאמרתי. אמרתי משהו דומה, מה אמרתי? אמרתי שבסופו של דבר, אם בן אדם באמת תבדוק לעומק מה הוא רוצה, הוא הבין שזה באמת שהוא לא רוצה כלום, כי הוא קיים, שהוא לא קיים. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאת אומרת, אני באמת הייתי רוצה לקלל אותו, אבל אני מברכת אותו. זה קשקוש, כי בתוך תוכך את רוצה גם לקלל אותו וגם לברך אותו. לא, זה דוגמה לא טובה. ומצד מהאמת גם לא אכפת לך מה את עושה בכלל. את לא רוצה לא את זה ולא את זה. זו דוגמה לא טובה, כי אני אומרת שזה... או, יפה, תני דוגמה אחרת. תני דוגמה אחרת. נגיד שאת נמצאת עם אנשים ואת רוצה לעשן ואת שואלת את עצמך, האם אני מאשלת כי אני רוצה או בגלל לחץ סביבתי? אני נמצאת עם אנשים, אני רוצה ללכת הביתה, אבל המקום מחייב אותי שאני צריכה להישאר, סתם לא דוגמה עכשיו, נניח שהמקום מחייב אותי שאני צריכה להישאר עד הסוף. נניח, כי מצד אחד זה גם מעניין אותי, מצד שני זה גם כאילו מרגיש לי לא נוח, אני בבקשה. מצד האמת, אז אני אומר לך תשובה, מצד האמת, את גם לא רוצה ללכת הביתה בכלל, כי אם את תבדקי מה אני באמת רוצה, מבחינתך להישאר פה לנצח בכלל. כאילו, למה ללכת הביתה? מה יש בבית שאין פה? גם אני רוצה ללכת הביתה, גם זה התנאה החברתית שאמרו לך, צריך להגיע הביתה. מי יחיד צריך להגיע הביתה? לא, זה שהיא תחושה, אני לא מדברת על מה צריך, אני מדברת על תחושה שאני פשוט לא יכולה... אבל התחושה הזאת היא גם לא את. אבל התחושה הזאת היא גם לא את. גם התחושה הזאת זה משהו שחיצוני לך. כמו שיש תחושה לכי הביתה, יש תחושה תישארי, שתי תחושות, שתי בוט מתוכך. לא, אז יש אנשים שיש להם קשב וריכוז, כל כמה דקות הם צריכים לקום ולעשות ציור אבל זה גם לא, זה מישהו דוחף אותם לעשות את זה, לא הם צריכים, יש כוח חיצוני שמפעיל אותם. אוקיי. התחושה שומרת תישארי והתחושה שומרת הלכי, שתיהם זה תחושות, זה לא שזה יותר עד וזה פחות עד, שתיהם זה תחושות. ואז? אז מה זה משנה מה את עושה, אם בכל מקרה את עושה משהו שאת לא, שלא, שלא קשור אלייך בכלל. מה שאתה אומר בעצם שתביני. נגיד אומרים לך מה את מעדיפה, לאסוף גרגירי חול או לאסוף גרגירי חיטה. מה זה משנה לך? בכל מקרה שניהם את לא רוצה לעשות. אם את אומרת בא לי לאסוף משהו, אז גם כן אכפת לך מה את עושה. עוד פעם, החיפוש הזה אחרי המוחלט הוא סבבה. את צריך לדעת לאיפה הוא מוביל, כי מצד האמת שום דבר הוא לא מוחלט. אפילו זה שאת עושה מה שהשכל שלך אומר לך, גם זה לא מה שאת רוצה, זה מה שהשכל שלך רוצה שתעשי. ואם זה מה שאת רוצה, אולי את גם מה שהשכל שלך אומר לך, גם זה לא מחויב. Okay. אפילו כשהשכל שלך אומר לך, תקשיב, את יודעת, אין פה פיל, לא השכל, העין, אני חושבת שאין פה פיל, או שהעין שלי אומרת לי שאין פה פיל. לא, את אומרת, לא, אני רואה שאין פה פיל, דוגמה. תגיד שהיא תגיד לך, יש פה פיל. את תגידי, לא נכון, אני רואה שאין פיל, ואני אגיד לך, למה את לא מקשיבה לה? את תגידי, לא, כי זה לא מה שאני חושבת, אני חושבת שאין פה פיל, באמת? את חושבת שאין פה פיל, או העין שלך אומרת שאין פה פיל, או את מעדיפה להאמין לעין שלך ולא לה? אני חושבת, כאילו זה יותר פעם... כן, אבל בסופו של דבר, גם כשאת אומרת אין פיל, זה, את בטוחה במאחור שאין פיל, או שחוש הראייה שלך אמרה לך שאין פיל? אז למה את מאמינה לחוש הראייה שלך ולא לה שהיא אומרת שיש? נגיד שהשכל שלך אומר לך משהו, גם זה, למה את מאמינה לו? אולי זה כוח, אתה יכול להגיד לו, השכל שלי זה אני. אתה יכול להגיד לו, השכל שלי זה לא אני. אתה יכול להגיד, וגם השכל שלך זה הסביבה שלך. מה זה משנה אם אנשים אמרו לך תעשה, או השכל שלך אמר לך תעשה? בכל מקרה מישהו שהוא לא, אתה אמר לך תעשה. יש, השכל שלי אמר לי לעשות, ויש אנשים אמרו לי לעשות. מה ההבדל? בשניהם זה מישהו אמר לך לעשות. אתה מצד, ואתה מצד עצמך, מה אכפת לך בכלל? כן, זה משהו שהוא אמר לי. אני רוצה או הוא אמר לי שאני ארצה את זה? מה אכפת לך אם הוא אמר לך זה כדאי או אתה חושב שכדאי? הרי בשני מקרים זה כוח חיצוני לך שמה לך אתה תרצה. הרי אתה בצד עצמך בכלל, מה בכלל אכפת לך מה אתה רוצה? כאילו מה אתה רוצה בכלל? אני חושבת
אבל זה לא מוביל לשום מקום, אין שום מטרה סופית, אז מה זה משנה מה אתה עושה בכלל? אז מהצד הזה, מה זה משנה מה אתה עושה? כמו מה שהתחלנו ואמרנו, למה, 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 למה? עכשיו, מה המהות של זה? היא ניסתה להגיד, אני רוצה להיצמד למוחלט, ואני ניסיתי להסביר לה שאין הבדל בין מוחלט ליחסי. כאילו ניסיתי להוציא אותה מהפרדוקס של, היא ניסתה להגיד, יש הבדל בין מה שאני רוצה למה שהסביבה מצפה ממני. ואני ניסיתי להראות לה שזה לא נכון, שמצד האמת, מהיבט מסוים, גם מה שאת רוצה, את לא באמת רוצה, רק הסביבה גרמה לך לחשוב שאת רוצה. הסביבה כל כך שכנעה אותך שזה חשוב, עד כדי כך שאת כבר חושבת שאת רוצה. בסופו של דבר זה גם לא ישנה, כאילו מה אני אעשה? הסביבה כל כך, את כל כך הסביבה שטפה לך את המוח, עד כדי כך, שהדברים שאת לא רוצה, את כבר חושבת שאת רוצה אותם. זאת אומרת, שאם תגדיר לסביבה לשטוף לך את המוח. לא, כי אני נגדיר הסביבה. כוח חיצוני, כוח חיצוני. לא משנה, זה גם... שמה האמת, גם החושים שלך זה כוח חיצוני, גם החושים זה כוח חיצוני. אתה הוספת פה שהשכל הוא גם סביבה. נכון. כי הוא כוח חיצוני, השכל הוא אתה. לא, השכל שלי. אז הוא לא אני. ואני בפני עצמי בלי השכל שלי, מה הייתי רוצה? כלום, מה הייתי יודע? כלום. אז כל מה שאני יודע, זה מגיע מבחוץ. אז אני לקשתי, מה אכפת לי בכלל? אם בכל מקרה אני מקשיב למישהו אחר, אז מה אכפת לי מה אני עושה? אם אני עבד שלו או עבד שלו? נגיד היה אחד, יש כתבה באינטרנט, הוא שזכה ב-388 מיליון דולר, אמר, אני לא אעבוד יותר לעולם. הוא מתכוון לומר, אני יותר לא אעבוד באיפה שעבדתי, מעכשיו אני אעבוד בלמלא את הרצונות שלי. מה, נגמר לו העבודה? עכשיו תעבוד בלמלא את הרצונות, סיימת עבודה פה, הולך עבודה אחרת. אתה תמיד עובד, אתה עובד בלמלא את הרצון שלך. יש לך רצון, שולח אותך למשימות לביצוע, אם אתה נכשל לגורם לך להרגיש רע, אם אתה מצליח לגורם לך להרגיש טוב, ואחר כך שולח לך לעוד משימה. ככה זה נמשך. אבל מי אני?